ברגע שהרשתות פיתחו את האלגוריתמים הממכרים, באותו רגע התקשורת התחילה להתחסל. הם לא הרעילו רק את הפיד שלך באינסטגרם ובטיק טוק ובכל המקומות. הרעל מתוך הרשתות, ההיגיון הזה של ההתמכרות ושל האלגוריתם, נכנס לתוך חדרי החדשות של כל כלי התקשורת הרגילים. כי היום אולפני הטלוויזיה צריכים להתחרות בהתמכרות שיש לאנשים למכונות. אז בהדרגה הם התחילו להתאים את התכנים שאתה רואה באולפן ואת התכנים שאתה קורא באתר האינטרנט, שהתחרו במה שקוראים בפיד שלך. שמעתי עכשיו את דבריה המלומדים והמלומקים של עוד אנרכיסטית. כשאנחנו מדברים על פייסבוק ורשתות, אנחנו צריכים לזכור שהיום מקבל הצל אושיית פייסבוק פשיסטית למהדרין עוד כבוד מאיתמר בן גביר. כיתת כוננות מחוזית, יואב אליאסי. באמת, זה דיסוטופיה. אם היית מספר לך לפני 5 שנים ששר המשטרה הולך לתת להצל, לא הייתי מאמין. תשמע, יש סיפור מעניין עם הצל שהתגלה לי. פייסבוק הרי מפיצים רעל בכמויות מטורפות בכל העולם ומפוררים אותנו. אבל כל פעם שבאים אליהם בתלונות, אז הם אומרים, לא, יש לנו מחלקות שאנשים מסננים את התכנים. Our people reviewers are not in all cases always more accurate than the technical system. אתה לוחץ רפורט, ואז איזו ילדה בדבלין. בדיוק. עושה גוגל טרנסלייט ומחליטה מה קורה. בדיוק. אני מוצא מסנן סלש מסננת של תכנים בפייסבוק, ואז מתחילים לתאר איך נראה העבודה של מסנן תכנים בפייסבוק. ואז הוא מספר לי, אבל אתה יודע, לפעמים היו באים אלינו בבוקר ואומרים, היום יגיע טיקט, טיקט זה פוסט בעייתי, שלא עומד בכללי הקהילה, ואתם לא תורידו אותו. ככה אומרים לכם, בבוקר כבר יודעים מראש? הוא אומר, כן. אז אמרתי לו, אתה יכול לתת לי דוגמה? הוא אמר, כן, הצל. מדובר על גייס חמישי, מדובר על סרטן בלב המדינה, שמאל קיצוני חולני, זה לא יאמן, מאפיה, קוסה נוסטרה. היו אומרים לנו, עוד יגיע לכם היום פוסט של הצל שלא עומד בכללי הקהילה של פייסבוק, צריך להוריד אותו, ואתם לא מורידים אותו. ולמה? בגלל שהם ידעו שאם הם יורידו את הפוסטים של הצל, מהר מאוד, השלטון יתעורר. וכן, הם רוצים להשתיק אותנו, וכן, הם שמים לנו מגבלות. ואז השלטון יתעורר, ירים טלפון לפייסבוק, הוא ישים רגולציה על פייסבוק. No. בסוף, אני חושב שבישראל, באופן קיצוני, אבל בכלל בעולם, יש תחושה שהמאבק בפופוליזם צריך לעשות על ידי מה שאנחנו קוראים לו ממלכתי. כן, דן, מה עכשיו? עכשיו, דן. חבר'ה, או שאתם מתייגים פה עכשיו, או שאני לוקח לכם תריל. אלא שממלכתיות היא לא שחקן ברשתות חברתיות. האלגוריתם לא סובל אותה. בכיר, באחת משתי הרשתות החברתיות הכי גדולות, ישראלי, שיושב על הדשבורד, רן, ורואה בדיוק מה עובד ומה לא עובד, ורואה את המספרים האמיתיים. והוא בדיוק מתייחס למה שאתה אומר. הוא אומר, המבנה של הפלטפורמות האלה משרת פוליטיקאים קיצוניים. אנשים אוהבים ריגושים מיידיים, והפוליטיקה מתבססת על זה. מי שקיצוני, הוא מנצח. הצד של השנאה והכיתוב תמיד מנצח. ככה בנוי האלגוריתם. זה הדרך שהאלגוריתם עושה כסף. עכשיו, החבורה מבינה את זה מוקדם. אנשים חושבים שהבעיה היא רק בתקשורת הממוסדת, אבל תלך היום לטיק טק, יש לך את ישראל בידו, ואת פוש, ואת איתמר בן גביר, שעושה עבודה של שנים. בקרק ציון ובנפחה אין לפות. החבר'ה האלה הלכו ללמוד את זה גם כשאנחנו ישנו, נכון? גם ערוץ 14, אני כל הזמן אומר, בסוף נוצר על ידי הרשתות, אתה צודק. כדי לייצר תפאורה של טלוויזיה. הנה, יש גרפיקה מאחורה, הנה, יש מישהו עם עניבה. עכשיו אני יכול לנסח קונספירציות שנראות כמו טלוויזיה ולהריץ אותה ברשת. כל הריקלינים והארל סגלים והאבישי בן חיים וינון מגל, זה דמויות. לא, אין בובות גרב, החבר'ה האלה. הם לא המציאו את השיטה. אבל בובות גרב מצליחות. כן, אין ספק. הם פול אופטימייזד. אין ספק. אלה חבר'ה שמשתמשים בכלים האלה. מי שהבין, אם אתה מחפש מי הבין מה קורה פה, זה באמת, נתניהו היה הראשון שהבין את הטכנולוגיה הזאת, והוא הלך להשתפר בזה. You can basically feed deliberately with big data and big money. You can just feed slogans and get into people's minds.
הכל מתחיל ונגמר בעשור האחרון ברעל מהרשתות החברתיות. ואגב, בכל העולם כבר הבינו שרשתות חברתיות זה מכונה שאוכלת את הדמוקרטיה. יש באירופה, עדיין לא מספיק, אבל יש כבר רגולציה. The EU's move follows a 7-month-long investigation under the Digital Services Act, or DSA, to do more to tackle illegal content and risks to public security. בארצות הברית, the head of Facebook, Mark Zuckerberg, faced off with 44 members of the United States Senate today. יש רק מדינה אחת שקוראת לעצמה ליברלית או דמוקרטית? ויש אפס ניסיון להתחיל לעשות רגולציה לרשתות כדי למנוע את התפרקות הדמוקרטיה, מדינת ישראל. אפס. כל הפוליטיקאים כאן, מימין ועד שמאל, לא אומרים מילה נגד הרשתות. אין שום יוזמה בכנסת ישראל, לא בממשלה הנוכחית ולא בממשלת השינוי הקודמת, שאומרת, אם אנחנו רוצים לשמור את הדמוקרטיה, אנחנו צריכים לקבוע כללי משחק וחוקים לרשתות החברתיות, כמו שיש לנו בכל תחום מהותי ותשתיתי בחיינו. כמו שאנחנו מובילים את העולם בטילים נגד טילים, אנחנו צריכים להוביל את העולם גם ברגולציה על רשתות חברתיות, למנוע את את הפייק ואת הרעל ואת ההסתה, כי אנחנו במצב הכי הכי שביר. As the war in Israel and Gaza is playing out right now in real time across social media, experts are telling us that bad information and propaganda are spreading on X. רוסיה וסין ואיראן וכל האויבים שלנו נכנסים בכוח עצום לתוך הרשתות ומנצלים את האלגוריתמים של הרשתות כדי להחליש את מדינת ישראל. וכבר ברור שהרשתות החברתיות זה האויב אולי הגדול ביותר במידה רבה, חוץ מהאויבים שלנו הפיזיים, זה אחד האויבים הכי גדולים שלנו שמאיים לפרק את המדינה הזאת. וגם עכשיו הפוליטיקאים לא עושים כלום. למה? כי הם עדיין חושבים על השימוש שהם עצמם עושים ברשתות כדי לפורר אותנו וכדי להישאר בשלטון, ובעיקר להכניס את כל המדינה לכאוס ולפחד. זה אגב הכי משרת אותם עכשיו שאנשים לא יוצאים לרחובות. שאנשים מופצצים כל הזמן, לא יודעים למה להאמין, והמכונה הזאת תורמת לזה, מבוהלים ומפוחדים. איך עושים רגולציה? איך עושים רגולציה? קודם כל, הדבר הראשון המיידי שצריך לעשות, זה לעשות את הרגולציה שעושים באירופה. וזה אומר שאנחנו צריכים להיות המדינה שבה אומרת שלרשתות חייבות לקחת אחריות על הכל, כמו כל מוציא לאור אחר שחייב לקחת אחריות על מה שהוא מפרסם. אנחנו צריכים להיות הראשונים בעולם שאומרים שאין בוטים ואין אבטרים ברשתות. אנחנו צריכים להוביל את העולם ולהגיד שלא ייתכן שהילדים שלנו יהיו חשופים לאלגוריתמים שממכרים. אנחנו צריכים לעשות שורה של דברים. זה פחות מסובך מלהעיף טילים לירח, אבל הפוליטיקאים לא רוצים לעשות את זה. מה עושים? אני חושב שמה עושים זה מאוד פשוט. יצאו לרחובות מיליון ישראלים בשנה האחרונה להילחם על הדמוקרטיה. הם חייבים להבין שהדרך לדמוקרטיה לא עוברת רק בהגנה על בית המשפט העליון ובחוקה ובכל הדברים הקריטיים האלה. הם חייבים להבין שכחלק מהפתרון של היום שאחרי, אחרי שנעיף את הממשלה הנוראית הזאת, אנחנו צריכים כללי משחק חדשים לחלוטין. מלא פייק שכותבים עליי, על וויז, על התעשייה כן שלנו. ישמע. אנחנו שומעים את מה שהמשקיעים הזרים אומרים לנו, ואנחנו משמיעים את הכל דווקא בתוך ישראל. כמה מאנשי העסקים הבולטים בישראל נעמדו מול המצלמות בשנה האחרונה וסיפרו מה הממשלה הזאת עושה לדמוקרטיה הישראלית ולכלכלה הישראלית? כמה? אפשר לספור אותם. אפשר לספור אותם, והם גם הבודדים שמדברים, מדברים מעט. אנשים עם עוצמה עצומה, אנשים שלא חרדים לפרנסתם. זה לא כמו עיתונאים שמחר בבוקר יכולים למחוק אותם ולגלגל אותם ולהשחיר אותם, מכונות הרעל וכן הלאה יכולה להרוג אותם. אנשים שיש להם עוצמה כלכלית עצומה, שהם מסודרים כלכלית, שהילדים שלהם והנכדים שלהם מסודרים כלכלית, לא נעמדים מול המצלמות ואומרים בדיוק על מה שהם חושבים. זה תהליך של שנים של ההשחתה שקיימת גם בצד הליברלי, שאנשים לא מבינים שדמוקרטיה לא קורית לבד, אתה צריך להגן עליה, ויש מחויבות גם למגזר העסקי לעשות את הדבר הזה. אנחנו צריכים לבוא בטענות למנהיגים של הצד שרוצה להחליף את נתניהו. ביום שאתם תהיו בשלטון, אתם גם תתרפסו בפני אוליגרכים של התקשורת, או שאתם תגידו, עושים פה רפורמות שהתקשורת תשרת את הציבור ולא קומץ של בעלי הון. עכשיו צריך לעשות את זה מהר מאוד, כי ההפיכה המשטרית מתקדמת פה כל הזמן בצעדים זוחלים. רק בכנסת בשבועיים האחרונים כל הזמן דוחפים חוקים, אגב, שנועדו לטרגט את המחאה. רוצים לתת יותר ויותר סמכויות לשוטרים בשטח לדכא את המפגינים, וזה קורה מתחת לאף של כולנו. בוא נסיים בזה שתנסה לתת לי משהו אופטימי ללכת איתו הביתה. שאלה קשה.
כן. משהו אופטימי. האופטימיות הגדולה ביותר זה מה שקרה פה עד לשבעה באוקטובר. המחנה הזה שהתחיל לצאת לרחובות ולגבש לעצמו זהות. הוא חטף מכה איומה בשבעה באוקטובר. פגישה בין שיקמן ברסלר לראש המוסד לפני המלחמה. איפה הוא אשם בה? במכונות הרעל הוא אשם בה, נכון. ואני חושב שככל שנתרחק משבעה באוקטובר, מההלם והטראומה האיומה, אנשים יחזרו להזדקף ולחזור לרחובות ולעשות בדיוק מה שעשינו לפני שנה, והצלחנו למנוע את ההפיכה המשטרית.